אנחנו בספסמס, תופש מם, דבר המסכל, במדש. דבר המסכל, פרשת שלח, תופש מם, דבר המסכל, במדש. זוג תדעו, אין מפליגים בספינה גימל יום קודם לשבס. המדש אומר, ככה זה גם הלוך עד היום, אדם צריך ללכת למקום רחוק, הוא צריך לעלות על ספינה, ועלול לא להגיע לשבס, או שעלול שהנסיעה תהיה בשבס. אז בתוך יומיים, בתוך שלושה ימים של שבס, אסור לעלות על ספינה. למה? כי אם יוצא לו שיהיה בשבס, יש מחלוקת הפוסקים, אבל פשוט לומדים, שאם יוצא לו להגיע שם בשבס, אם יוצא להיות באונייה בשבס, יש אנשים שלא מרגישים טוב בשבס. ואז קורס לשבס עונג, יהיה חסר עונג. אז לפחות שלושה ימים לוקח לאדם להתרגל לאונייה שיוכל לנסוע בו. אומרת הגמור, גם המדש, חוץ משליחי מצווה. שליחי מצווה, אם יש להם לעשות איזה מצווה, הם יכולים לעלות על האונייה אפילו שבס. למה? כי אנחנו רואים שליחי מצווה פתיר מן הסיקה. אז אם שהשליחי מצווה הם זורים במצווה סיקה. אין לחום אדם שנשתלח למצווה, שמויסס נפשי בשליחס. אנחנו זוכרים, למדנו את זה, והספסמס הולך למהלך, שמסירס, כל המצווה זה בעצם בשביל מסירס נפש. ברגע שאדם נותן מסירס נפש למצווה אחד, זה בעצם הוא הגיע למטרה של המצווה, שזה המטרה. אז הפוך, המצווה שאתה תעשה, אתה עלול עוד להפסיד את החלק של המסירס נפש. זה המהלך. הספסם הזה צריך להגיד את זה למשל, לכל מה שאנחנו עובדים פה בעולם הזה. יש שבועות אני הייתי מסיר בשולים, שכל אחד צריך לדעת שהבסמדיש, הבית, המקום טויר שלו, זה כמו נויח במבל, היה בחוץ המים הסדוינם, היה בתוכו, היה את הטייבו, מי שהיה בתוך הטייבו ניצל מהמים, אותו דבר אנחנו. הגוף של האדם, אם רואים לו מה זה, זה כמו אתה נמצא במים בלי מגן, אז כל הזמן המים יכולים להתגבר עליך, אבל ברגע שאתה יושב בתוך ספינה, זה מציל אותך אותו דבר. ברגע שאדם חי בדבקות עם הקודש ברוך הוא, אז הכוח של הדבקות של הקודש ברוך הוא, זה יותר חזק מהכל, ואז אין לך מלוכם יצא ולך לשמור לך בכל אור. זאת מה שחדש מהשבוע, ואני כמה חבר'ה תפסו את זה. אבל ביוסלט מגיעים מהסכום, זה צריך תקצניש. אמרתי שהאדם, כשנצא בסכנה, למה הוא שוכר, אפילו שהוא יודע שיש לבוין שלוים, אבל אם הוא לא בדבקות לבוין שלוים, הוא שמע סדור גרץ מלבוין שלוים, סדור גלק מלבוין שלוים. יש לדבר מלבוין שלוים, יש לחיות מלבוין שלוים. עוד חיות שאדם כשמה אנשים נכשלים בזה, שהוא עצמו נכשל במשהו מסוים, זה קשה לקבל לעצמו שעכשיו הוא יהיה בסדר, בגלל שהוא מה שעבר יודע שעתיד גם לא יעמוד בזה. מילא עבר ועתיד גונב ממנו את העבר ועתיד גונב ממנו את ההווה.
השאלה הוא, למה באמת עבר ועתיד אנחנו עוד דמיונס? וההווה, אם אפילו שאתה אומר גוד, זה משהו הרבה יותר עוצמתי בין עבר ועתיד. אז למה עבר ועתיד יכולים לגנוב את ההווה? הסברנו שעבר ועתיד זה מוחש בגלל הכישלון שהיה לי כבר, מילא אני יודע שאני נכשל, ובואין שלא אלם, זה אדם כוח חנקו ולא ידעתי חולים כך ובכל הדמיון, זה לא כל כך מוחש כמו הכישלונות שלי. אבל הבריאות שלמד אותנו בפסוי, איך זה לקיים? בפסוי זה נקרא, לאל תחיה סתם שיש שבראשון, אתה צריך לצרף את השלילי עם החיובי, אתה צריך לחיות מבסוי, דווקא הכישלון של העבר ילמד אותך שההווה יצריך אתה עכשיו כן יכול, אין מה יש לבואים שלנו. זה שיש לבואים שלנו נהיה משהו מוחש, ואז אתה יכול, אותו לבואים שלנו שעוזר לך עכשיו, יעזור לך גם אחר. זה משהו עמוק, צריך להגיד לנו, יעבדו עם זה, מי שיכול להעיר, אני אשמח. וזה הביתה. איזו תהב לא יהיה למעזה דוים אל המים רבם, ושגוס במים רבם לא יכלי לך בסהר, צריכים להתפלל שכל כך הרבה אדם עובד, נמצא בסערה, בלי ספינה, בלי טבע הסנויח, רק מוציא את האף מטבע הסנויח, הוא כבר נסף. מה זה הספינה? הספינה זה הדוויקוס, הדוויקוס של כל הזמן. אני חושב שהוא שמע, אז אני לא זוכר מי שמע את זה, שנויח, ברגע שהוא איבד את הדוויקות, אתה שאין יחד את הביס פן דלייב, זאת אומרת, המאנדיס ואירה לסבי חויסה. ברגע שראה איזשהו חויסה, זאת אומרת, היה חסר. אז בטוח, כל זמן שאדם נמצא בדביקות, הוא זה שם לב לכל ניאנס קטן שלקחו ממנו את הדביקות. אבל אדם שנמצא בהפקרות לגמרי, זה לא מרגיש שום דבר, אפילו שהעבורם הוא זטרנגל בסנכרין. זאת אומרת, ובואים, התולעת שנכנס לחיים, הבואים זנק לחיים, השפיט נשעסדו את הזיסס שלהם, הוא לא מגיש שיש משהו יותר מתוק מזה, הוא חושב שזה הדבר הכי מתוק שיכול להיות. באמת הוא שהפוך. זה הכל בגלל שהוא נמצא בתוך החיים. זאת אומרת, אדם שנמצא בתוך העולם הזה ולא חי את הסכנה שלו, זאת אומרת, לא חי את הדביקות, ואז הוא לא יראה את הסכנה. בקיצור, הנה, ונגמר, אם אנחנו נזהרו, אז זה רואים איזה ספינה, ספינה זה רמז על דביקות, שעדי זה יכולים לזכרים גם בעולם הזה, למה? כי אז בעולם הזה זה נהיה משהו מוחש, אם אתה חי את הרבונים שלו בצורה של הסכנה שאתה נמצא בו, אז זה מוחש, אז זה יכול להתגבר על העבר ועתיד. אוכל, הכל וכדי שמסתכן למוקם עתים, כל שאתה מתקרב יותר לקדוש, זאת אומרת, אתה צריך להיות מוכן לשאר עם המוח, ויות שאתה תיכנס למקום מסוכן, שאתה עלול לאבד את המוח שלך, אז מילא אתה צריך לזהר ולא לאבד את המוח שלך שלושה ימים לפני שבת, למה? כי עכשיו היית במצב, כמו שכתוב בשולחן ערוך, היה לי דוד, קראו לו ספינקה רבי מווינסבורג, והוא היה מתפלל כל פעם לפני התפילה, רבע שעה, גדלתי שם, כל פעם רבע שעה לפני התפילה, הוא היה מבקש נסוחה עם גיא רוס, תצא החוצה, והיה מכין את עצמו לתפילה. זאת אומרת, השולחן ערוך אומרת שאדם הולך לתפילה, בעצם הוא רוצה להיכנס לתפילה, הוא צריך אז לתת דביקות עוד יותר חזק, כי בעצם התפילה הולכת להכניס אותך למקום עוד יותר מאוד קדישה, וכל דבר שאתה נכנס לקדישה, יהיה זה לא מזה שיסחוב אותך משם,
זה מלא כמה שאתה יכול להיכנס לאונייה ביום שני ולהחזיק מעמד אפילו בדבקות של אמצע שבוע, אבל הדבקות שיבוא לך בשבס זה לא, זה לא מספיק. אז אם שלושה ימים קודם התרגלת כבר לאונייה, אז זה מלא, אין לך שום תרדה. זאת אומרת, ככל שאדם נכנס יותר למקום, כמו בשיעור, אדם יכול ללכת ברחוב, אבל כשנכנס לשיעור, זה באיזשהו מקום, זה הבדל שמתיישב באיזשהו פינה ומתנתק ושומע, או שהוא עושה עוד 10 דברים באמצע, זה לא אותו דבקות. אבל מה זה משנה? אבל תדע לך שבתי שאתה נמצא במצב של, של, של קדיש יותר, אז יש גם סכנה יותר. ממילא הקורא בקדישה, ככל שאתה מתקרב לקדישה, יש לך סכנה יותר. זה רמז לגימל יום עם קודם השבס, בגלל זה גימל יום קודם השבס, השבס כבר מופיע באוויר. אז ממילא זה הסכנה, אנחנו צריכים להגיד, גם הפוך, המצב שאנחנו נמצאים פה פעמים זה קורונה. זה בצד אחד זה סכנה, ובצד שני אתה יכול להכיר לפי הסכנה, שזה לא, לא הסכנה, זה נקרא הגילוי שאתה יכול לגלות את הקדוש ברוך הוא, ואומר, אתה צריך לקחת עכשיו יותר זהירות מה שבזמנים רגילים, בגלל לא להפסיד את המינוף, את הצ'אנס עכשיו שיש לך להכיר את הריבונו שלנו, כמו שאסור להפסיד את השבס. אז שתי עירוניה, שיט נשאבס, תראי, גם בית, השכב במיטה כל השאבס, מקסימום הוא לא יחזיר זמירס, לא, זה לא רק מניע רווח, זה הפסד, זאת אומרת, אתה לא רק מונע עצמך מרווח, שזה שאתה נכנסת, זה שאתה נכנסת יומיים לפני שאבס, אתה גם מפסיד ממה שיש לך, לא רק מונע רווח של השבס, אלא גם שיש לך, אתה גם מפסיד כיצרי גאול למנים. והיו קרואים לאון. אז במילא אנחנו מדברים פה, ממי אנחנו מדברים פה? אנחנו מדברים פה מהנשיאים. הנשיאים, אנחנו יודעים מתי שהאון היה נוסע, זה היה הולך עם הדגולים, ומי אלו שעומדו הכי קרוב לאון? זה היה הנשיאים. כל שקרוסה ורואים בריס השם, הלך לפני, אשר נוסע דרך שלוש ישומים בו יסקרונה בירדוסום לארץ כנען. עכשיו, זה אנשים מיוחדים. אנשים, איך הגמרא אומרת, תלמיד חכם אפילו רבב על בגדוי חייב מזה. זאת אומרת, מישהו אחר, נותנים לו את הלחץ של רבב על בגדוי, זה לא יזיק לו, לא יוריד אותו מהשפיות שלו כמו תלמיד חכם. זאת אומרת, מה פה תלמיד חכם? כמו שאמרנו, ברגע שהוא חי יותר נפש, יותר רוחני, יש דברים שמפריעים לו יותר מה שמיש לא חי נפש. אני זוכר שהייתי בחור, היה לי תאווה כמו כל הבחורים, שהייתי יושב בבית מדרש ביום כיפה בלילה כזה על ספסל, זה תענוג מאוד גדול, מי שרוצים לעשות את זה. והיה שם יהודי, גייסנר ביוסל פריד, יש את הפריד, אני לא יודע אם אתה מכיר אותו, היה יהודי חשוב מתל אביב. והוא ואני ישנו שם, הוא היה יהודי כבר בגיל 80, ואני שחק בבחור, דוחה סרבך גם. זוכר ביוס, לא סטיצו, זה נועה אינצו, ומורה, רק אנחנו מפרדים פה, ישנים פה על מיטה, איפה כל האוילם, יש כזה פטנט טוב לישון על ספסל בליל יום כיפה. זה אמור הזה. זה אמר לי, הסוכן, זו סטריסן, אין מיקרו יועצי מדי פשיט, האדם פשוט ולא כל כך מסוכן. כמו שאדם, כמו שחצים את הכהן גודל, היו יושבים עם עץ וצריידו כל הלילה כדי שהוא לא ישן. היי, תשב לידו כל השנה, לא, עכשיו זה מצב שנכנס למקום לפני, לפנים. זה אוטומטי, הסכנה נמצא יותר גדול. אותו דבר, אתה צריך כל אחד צריך לבחון את עצמו, לא כל מקום שמישהו אחר יכול להיכנס, אני גם יכול להיכנס. אנחנו בפרשת שלח, טוף ראש מם. כמו שאמרנו, שהדביקוס
זה מציל אותי מהנתק, כמו שהספינה זה דבק, שמציל אותי מלהיכנס למקום סכנה. הקדוש ברוך הוא נתן לו למצווה שקוראים לזה ציציס. על ידי מצווה שיכול לנסקיים בחושך, הקדוש ברוך הוא נתן לו בכוונה שאדם ילבש ציציס, ועדי הציציס הוא כל הזמן נמצא במצווה. ברגע שהוא כל הזמן נמצא במצווה, מצווה זה דבקות בקדוש ברוך הוא, אז ממילא שליח המצווה אין נזוקין. אז מה קורה? אני לא לובש ציציס, כולנו לובשים ציציס ונופלים, אבל רק שצריך להיות הכוונה בלתי לשמש ברוך לבדו. כמובן, כמו שאנחנו מדברים כל הזמן, אדם יכול לבוש מצווה, וזה בלי מחשוב ודיבר מעשה, אדם לובש מצווה שרוצה להתחבר לשורש של המצווה, ברגע שמתחבר לשורש של המצווה נמצא במקום של הקדוש ברוך הוא, ומקים את האוי זוכת במקום, אז שוב אותו דבר, ברגע שאתה רואה שאתה לא מסכיר לו, תבדוק את הציציס, תבדוק את המזיזיס, תבדוק את עצמך לבד, אם אתה באמת מכוון כל פעם, ואז כמו שמספרים אחרי הפטיר של המגיד מזיץ', זה במהלך גם אחד מהדרים הראשון, זה תמיד מאוד התאכזבו, חשבו עכשיו יתחיל פה תנופה גדולה ויש לו זמן לישון, זה בזי שמה, אני אראה לכם, הוא ניגש למזיזה, שם את היד שלו על המזיזה, ופתאום זה במהלך התעורר, אז מה אתה רואה, במהלך אפילו מתי שישן, הוא מחובר לשם שקה שנמצא על המזיזה. ברגע שחסיתי את היד שלי על המזיזה, הוא תורה. זאת אומרת, כל שהוא מחובר למצווה עצמו, אז במילא הוא נמצא במקום של דבקות. כמו שאומר חז"ל, שם הטויבד לא מחת. כתוב שאדם אסור לו לבדוק חומץ במקום של גל של אבנים. למה? כי יכול להיות שם יבוא מתחת לזה איזה נחש או עקרב, נכון, הוא באמצע מצווה ושואם המצווה לידע דוברה, הבעיה הוא שיהיה לו משהו נגיעה, כשיהיה לו משהו נגיעה צדדית, איזה נגיעה צדדית, הוא באמצע בדיקס קומץ יתחיל לחפש את המחט שלו, ואז הוא ישכח מהמצווה, ומילא אז המצווה לא יגן עליו להציל מן הסכנה. ומילא אותו דבר פה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, צריכים לעשות מזה מצווה. כלל ישראל רוצה להיכנס לארץ ישראל, אבל צריכים לעשות מזה מצווה. איזה מצווה? מצווה שאתה תגיד לדעתך, אני אין מצב לך, תתן אתה את המצווה. ממילא די שמשה רבנו נתן את המצווה, לכאורה היו צריכים לנצל. כי הקדוש ברוך הוא ידע שאם זה בלי מצווה והם עוד נכנסים למקום של עץ אסור, עץ אסור כמה שהם היו גדולים במדבר, אבל עץ אסור זה עוד יותר עין השם הלקח ובו דיברנו, עץ אסור זה לא סתם מקום של נדלן, עץ אסור זה מקום של דבקות בקדוש ברוך הוא יותר מכל העולם, והם צריכים שמירה יותר, זאת אומרת תן להם את המצווה, שלח לכם מצווה מיוחדת. אבל היה הבעיה שהיה להם נגיע, אז הוא היה הקודש, שומע איזה נגיע היה להם? הם עשו חשבון שעכשיו אנחנו נשיאים. ברגע שניכנס לארץ ישראל, כבר לא נהיה נשיאים. כבר מתחיל תהליך חדש של לעבוד את הקודש ברוך הוא בתוך הטבע, ולראות שזה על הטבע. כרגע אנחנו עושים במדבר, זה כולו מעל הטבע. ברגע בטבע, לחיות מעל הטבע, זה יהיה כבר נשיאים, זה יהיה ירידה בשבילנו. ומילא בוא נגיע משהו, ומילא עשו כזה חשבון, ובוא נעשה שנשאר פה ומעל הטבע, וגם נגיע זו, על פי שזה נגיע של משהו רוחני, שרוצה, זה לא משנה, לנושים גדולים כאלה, אין על פי פשיטוי. אתם נספר שהיה מחלוקס בין קוצק היה מחלוקס בקוצק, היה מחלוקת בקוצק, וזה תתגייס עם קוצק, שהלך עם 300 תלמידים מקוצק, והחרישרים היה הגיס, איש בצר,
האיש בצלח משם 300 תלמידים, והחדיש שרים היה הגיס של ה... של ה... של, של הקוצק, ושאלו את החדיש שרים, הוא פסו שתק, לא נכנס, לא לקח צדדים. שאלו אותו, למה? זה מה, אם הייתי יודע שאני נכנס לי גם בדריקות, המפחד שיש לי גם איזשהו נקיד פה של קינה. ואלה, אני מפחד שזה גם יזיק לי. זאת אומרת, אם, זה, אם אנשים גדולים, אין על פי פשיטו, לא יכול להיכנס מקומות כאלו שמישהו פשיטו יכול להיכנס, אבל מישהו, אין מי כיועץ מדי פשיטו, מישהו אחר, כאלה אנשים גדולים צריכים לזהר כפול ליותר. אבל העניין היא על פי המדריש, יובש חוצר, נובל ציץ, הדבר לקני יוקם לאוילם, מפרש למוקם אחר. בני ישראל נכנסי לאורץ, אומר למשל שמלך נתן לעשות והבטיח פרס, וזה שעשה את זה כבר לא נמצא, הוא נותן את זה לילדים שלו. אותו דבר, אנחנו מקבלים מארץ ישראל לא בזכותנו, לא, רק בזכיס האורץ הקדוש. בני ישראל נכנס לארץ ישראל על ידי הבטוחס הבוריס בורך לאורץ, ולא בכוח עצמו שום, לא הדור המדבר זכו לזה, לא המרגלים זכו לזה. למרגלים רוצה שיגישו בעצמו שם החון הזה להסמיך להם בארץ ישראל. הם רצו דווקא להיכנס לארץ ישראל ושארץ ישראל יהיה בזכותם. זאת אומרת, גם האובס הקדושים היה הזכות שהקדוש ברוך נתן להם את זה, אבל רצו שזה לא יעבוד דרך האובס הקדושים, שיגיעו לו כזה מקום שהייחוס יתחיל מהם. מילא זה כל הזמן שהם הם, הם יהיו, הם יהיו הנשיאים, הם יהיו השליחים פה, הם יגיעו, זה מילא זה הביא אותם למקום של איזשהו נגיע, זה היה הנגיע שלהם. זאת נכון שהנגיע הוא משהו טוב, הנגיע הוא משהו שאתה רוצה להגיע, אבל הנגיע הזאת שאתה רוצה שדווקא אתה, זה דווקא משהו מקלקל. זאת אומרת, הכוח הוא, איך אומר, המגיד מזריץ' קינה בחבר שלא התפרסם, והוא היה צריך כן להתפרסם. למה? שוב, הוא אמר שפעם אחת היה לו עניין לעשות, לעשות משהו בחלמות לנסוע, ובשביל זה אניש אותו. אני בטוח שהוא נסע בחלמות בשביל איזה דבר מסוים, שאת לא, לא יכול לבטל את זה. ושוב, זה בן אדם, זה יכול להזיק לו. אותו דבר פה, המרגלים, הם רצו שיהיה בכוח עצמי סום, זה איזשהו נגיע בדבר, ברגע שזה לא דבקות לגמרי, אז אתה נכנס למקום של סיכון. זאת אומרת, זה שאתה חי כל הזמן שהשני עושה וזה לא מזיק לו, זה לא אומר שאתה תעשה וזה גם לא מזיק לך. כל אחד יש את הבחינה שלו, שהוא יודע מראש אם יכול להיכנס לשם או לא יכול להיכנס לשם. לא מצליח. זאת אומרת, כל אחד במקום שלו צריך לבחון את כמה הוא יכול להיכנס לשם ולא להתנתק. זה לא כלל אחד לשני. עכשיו, מילא זה חטא של המרגלים, אומר אספר סמיניס, הרבוסי שילדיק, גם זה כלל איסור בסיפור הזה, גם כל חטא שליחס מרגלים של כל איסור יש לפרש קיים. למה אמרו נשלחו אנושם, מה קרה להם? כל הניסים עד עכשיו היה בסדר, פתאום אתם מפרדים? שהסבירם לי אסמכונם בעצמו. בואו ניקח עניינים, בואו ניקח את זה שאנחנו הדור די, אנחנו נקבל שאנחנו אלה שניכנס. ומאלה ככל שאתה רוצה לראות שאתה יכול יותר, לא רק אתה לא יכול יותר, אתה אפילו מאבד את מה שיש לך. יש לפרש בזה. משהו ממוי שרבי נווייתו בעיני הדובים, ככה
למה מויש רבי נהיתובך? כי באמס היא הויה נכנס בסחיס עצמו, כי המויש רבי נה היה לו את הסחיס להיכנס. ממילא היה לו את הסחיס להיכנס, זה לא היה שום בעיה, אז קדימה, זה שלהם השלח לחו. מה זה לחו? לא, אלא מויש רבי נה. היה נוכן, זו יש השליח, אני כבר מוכן, אבל מי מעכב אותי? אתם מעכבים אותי בגלל שאין לכם את הזכות עוד, ומילא צריכים לשבת עוד 40 שנה, עד שאתם תגיעו לזה, שיהיו מוכנים להיכנס לארץ ישראל, אבל אם אתם מוכנים לקחת עכשיו ומזוג לגמור את השס ביום אחד פה, נוכל ב-40 יום, בבקשה להיכנס, אז ממילא, ואם לא הויס, שם נגיע למרגלים, אם למרגלים לא היה שום נגיע באמת רק, למען הקדוש ברוך הוא לפרסם שהקדוש ברוך הוא יכול, כמו שאמרנו בצלאל, הוא לא השיג מה שמויש רבני, אבל הוא עשה את זה עם ביטל לגמרי, חמון אומר תיקי, אז גם פה היו הולכים לארץ ישראל בלי לחשוב על זה שהם יביאו את הגאולה. רק תחשבו שבשביל לגלות את הקדוש ברוך הוא שנמצא בארץ ישראל, אז רק לעשות השליחות בשלמות, היה הכל טוב. ואומר, בינתיים הם יהיו עסוקים עם האינטרס שלהם. עכשיו, מה הטבע של בן אדם שהוא נכשל במשהו? הטבע של בן אדם שנכשל במשהו, במקום להודות, נכשלתי, מה הוא עושה? הוא מתחיל להשמיץ. מתחיל להשמיץ אחרים שאני צ'ייך. זה מה שקרה פה, לכן הוציאו דיבור, למה? כי הם במקום להודות שהיה לי נגיע, במקום להודות שקלקלתי, תמיד יחפש סיבות אחרות לזרוק את הבוץ למישהו אחר, יקרא לו עליו. אבל כל הביא ישיע, כן חזרו מארץ ישראל עם התובנה הזאת שאי אפשר להיכנס, רק עם חופץ השם בוני. אנחנו לא יכולים לבד, אנחנו צריכים את הכוח של האובס אנחנו צריכים. אז אנחנו יכולים להיכנס. בלי הכוח של האובס, אנחנו לא יכולים להיכנס בתוכו. זאת אומרת, ברגע שהוא חופץ השם בוני, אז המלך, אז יכלו, בזה, ונוסנו לו, הקדוש ברוך הוא ייתן את זה, נוסנו לא בסכיסני. זה שאומר, אך בשם אל תמרוי לי. הרמב"ן שואל, מה זה אך בשם אל תמרוי לי? יכול להיות אך במויש אל תמרוי לי, בשם, מה זה בשם אל תמרוי לי? באו בחזרה, אמרו שאי אפשר להיכנס לארץ ישראל. אז הרמב"ן יש את המהלך שלו, לפי ה... לפי השפה סמס, הוא אומר, בשם אל תמרוידי, אתם רוצים לראות שאתם יכולים בלי הרבוין שלנו, בכונני השם ונעשני, זה נקרא מרידה בקודש ברוך, כמו שברוש אומר, כל אחד מאיתנו זה גנב, לפוש גנב, קודש ברוך ניתן לנו משהו בשביל לראות את הרבוין שלנו, במקום זה אנחנו לוקחים את זה לעצמנו, יש לו עם הרמז מה שיש בזוהר, וכאן זה קורן לי יש רשן, פה הם יכולים להיות רשן, מה פוש רשן? פה הם יכולים, במדבר הם הגיעו למצב שהם הנשיאים והם המובילים וכל מה שמרגישים בעצמי, כמו מבחינת מויכים וטעמם. יש את האויסיס, יש את הנקידיס, יש את הטעם, יש את הטעמם, טעמם זה הכי גבוה. אז הגישו פה במדבר, הם היו נשיאים, הם היו הכי קרובים לקודש ברוך. אז חשבו שגם בארץ ישראל הם רוצים להגיע לזה, אבל מבחינת ארץ ישראל זה כזה גבוה. שם זה רק, את צריך לוותר את עצמך לגמרי, רק מצד סחיס אובס. איך אמר המנדל טרפסקי, טוי ורועץ, מאויד מאויד כתוב השבוע. מה זה מאויד? מאויד מאויד הווי שפל ריח. אדם צריך, יכול להגיע רק לטוי ורועץ, מאויד מאויד צווי מלגוש. א', שאתה לא יכול, וב', שרק הקדוש ברוך הוא יכול. כמו אין, הטוי שבעל פה ומינה בלי הסוגה, והטעמם, שכל יחייך, ובאת שם בשעה 1:30 אנחנו בספר ובמחר ב-9 באמת של גם ספר סמס וכי משרש היום בערב ב-11 אני לא יודע כל טבע גיטן טרוק וסיכרנו שזה נסור נשפו יכול להיות הרבה שההגדרה פה של המרגלים נפלו בעניין של שלא המנס לקבל, הם רצו להרגיש שהאיכות במה שעשו כבר נסורים. הוא קורא לזה כן המנס לקבל. הם רצו לקבל. כן, כן, רצו לקבל. זאת אומרת, איך אני אומר,
היה בבורפק, היה רב, שקורא רב מוישה ביק, הוא תמיד אמר, עם כל מספל אני יכול להסתדר, חוץ מחד של בלגבה, מה יש? הבלגבה זה השיחר, עם כל מספל יכול להסתדר חוץ מתאונף. מה פרש אונב, ולא צריך, לא, בדרך כל בלבוס צריך פעם לשלוח לו את הרומד, עליה, בקידש יקרו את השם שלו, והאונב הוא אומר לי מראש, אל תתן לי עליה, אל תקרא את השם שלי, דף ושום קנקיגל, דף ושום גוניש. אחר כך הוא בא הבית, אומר לי, שטוב מילה, אני לא צריך, אבל הרב היה צריך להרגיש שאני צריך את זה. זאת אומרת, באיזשהו מקום, תמיד מחובר, ובושה מאוד הרד הזה חזק. תמיד תמצא איפה האינטרס שלך, ליליק דשוואר ציור היה קורא לזה, איפה נמצא הנקודה שאתה נסחב לשם. דשוואר ציור, השנה החשוכה, כך אומרים, אבל אומרים שהפטרי שלוים היה נותן ברוך, אז עשו מהשוואר ציור. ואמרו שהשוואץ זה חושך, יואב, וגושבורך יאיר את החושך. בכל אוף אדם, זה מתאים לדרך, כמו שאתה רואה את החושך יותר, אם אתה לא בחושך, אז אתה רואה שגושבורך יאיר לך את החושך. אני לא טיפס, יש לך איזה.